משמר אדום. המשמר יחטיף את נשקו. החטף, שק. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. יושב ראש מועצת יד ושם, יושב ראש יד ושם, יושבת ראש מרכז הארגונים של ניצולי השואה בישראל, דגל את נשקו. דגל, שק. המשמר יחטיף את נשקו. החטף, שק. המשמר יציג את נשקו. הצג, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. החטופים המוחזקים בשבי בעזה, לשלומם של חיילינו הנלחמים בגבולות ארצנו, להחלמת... משמר, דום. עמוד נוח. 80 years ago, in the Holocaust, the Jewish people were totally defenseless against those who sought our destruction. No nation came to our aid. Today, we again confront enemies bent on our destruction. I say to the leaders of the world, no amount of pressure, no decision by any international forum will stop Israel from defending itself. As the Prime Minister of Israel, the one and only Jewish state, I pledge here today from Jerusalem on this Holocaust Remembrance Day. If Israel is forced to stand alone, Israel will stand alone. But we know we are not alone because countless decent people around the world support our just cause. And I say to you, we will defeat our genocidal enemies. Never again is now. מדינת ישראל לא תרכין ראש בפני המרצחים. עירוף המערכות הזה הגיע לקמפוסים הנחשבים ביותר במערב. סטודנטים יהודים, תומכי ישראל, סופגים מדי יום איומים, נאצות והטרדות. הם חוששים להיראות עם סממן יהודי כלשהו, עם כיפה או ציצית או מגן דוד. מרצים וחוקרים יהודים מוכים ומושפלים. בריונים מוסתים פורצים לכיתות הלימוד, מנפצים שמשות. זה מזכיר דברים שקרו באוניברסיטאות של גרמניה בשנות ה-30.